מתי הבנת שזה, שקרה משהו? אני חושבת שמיד שאמרו שדיברו על זה. מה, הודיעו לכם במטוס, אנחנו... לא, לא הודיעו. סיפרו, סיפרו מחד. לא, אבל במטוס, מה, מה היה במטוס? אני לא זוכר, הרגשנו משהו. וכשנחתתם בוויצ'יטה? זהו. אז ידעתם, זאת אומרת, כבר מהמטוס, במטוס לא אמרו לכם כלום, הקברנית לא אמר, אנחנו קרה משהו, אנחנו נוחתים בוויצ'יטה, כן, זז, כי... כמה שאני זוכרת לא אמרו כלום. נחתנו ולא ידעו, ואז מפה לאוזן דיברו. זה נורא. אבל למה חשבת שזה הסוף שלך? את היית באמריקה, במטוס ישראלי. לא חשוב. הייתי ישראלית. זאת אומרת, מבחינתך זה השחזור של השבי. יכול להיות, יכול להיות. ואחר כך גם אני לא התקשרתי לז'ניה, ולא התקשרתי לאף אחד. אז השוודים? מה הם היו? שוודים? שוודים הם היו, כן. הנוצרים האלה. כן. אז הם הכריחו אותי להתקשר לז'ניה. כי אני חשבתי, אין לי מה לדבר עם שם, מה אני אדבר, מה אני אגיד לה? תגידי לה שאת חיה, שאת... לא, זה לא חשבתי על הדברים האלה. והחיילת? החיילת עברה בחדר האוכל וכלום. זאת אומרת... לא, זו שדובבה אותך, זו ששאלה אותך מה קרה לך. כן, אבל אני לא זוכרת אם אני עניתי לה או לא, אני אמרתי לה גוש עציון, אני לא חושבת. אני לא יודעת, אני לא זוכרת. ומתי התחלת לבכות? מיד ברגע שנחתם או ברגע שלקחו אתכם ל... אני חושבת שקודם התחלתי לבכות. במטוס? לפני זה, כן. הרי תכף באו ושמרו עלינו מבחוץ. מה, תחשבי על זה, ממה? תחשבי על זה, זאת אומרת, את לא צריכה לחשוב על זה, אני חושבת על זה. היית בגוש עציון, בטראומה הנוראית הזו, אחרי זה גייסו אותך למילואים ושלחו אותך לתרגול נפילה בשבי, ששולחים אותך במילואים, זה נורא והיום. אחרי זה, את צוחקת, אבל זה לגמרי לא מצחיק. לא, אני... ולא אמרו, הרי הם לא אמרו שום דבר. כן. ואז שולחים אותך לבאר שבע, לחטיבת הנגב, מה שנקרא, עוד לא גמרו איתך לגמרי, את מבינה? אז שלחו אותך גם לחטיבת הנגב, ואז עכשיו כפינאלה, בכמה זה? 40 שנים אחרי? לא, יותר, ב-2001. ב-2001, לא יודעת כמה שנים אחרי, שוב אותה חוויה של... זה נורא, ממש, זה ממש נורא. למה, אני לא מבינה למה את צוחקת, זה ממש לא מצחיק. זה כאילו שאת יודעת, שמישהו שם עלייך עין הרע, אלוהים... אם יש אלוהים. אני רוצה לדבר עכשיו על 2001, שזה היה, את כבר בן אדם בוגר, שלושה ילדים בוגרים, את נמצאת במטוס ישראלי בדרך לז'ניה בלוס אנג'לס, כאילו הכי רחוק מהחוויות האלה, ופתאום בום. ואיך הבחורה הזו, איך הזיע אתה? או שראתה אותך בוכה? לא, זה היה משונה מאוד הכל. רק המזל השוויצרים האלה. שוודים. השוודים האלה, הסכנים, איך שהם טיפלו בי. הם כנראה ראו שמשהו... הם לא ידעו מה קרה. כן. אבל הם כנראה ראו והרגישו שמשהו קרה לי. לא, כולם היו במצב נורא, כן? ואני הייתי כנראה עוד יותר מכולם.
כי אצלך כל מה שאני חושבת, כל מה שניסית להדחיק או כל מה שהדחקת במשך כל השנים, פתאום זה לא צף ועלה, זה התפרץ בבום, זה כמו הר געש. ובגלל זה מיד כשחזרת לארץ, את לא זוכרת את זה, אבל מיד כשחזרת לארץ, אני נפגשת עם אורנה פוליטי. ואז התחיל הכל. יכול להיות, אני לא זוכרת. כי זה פשוט הציף את הכל. הציף. זה היה הרגש. אורנה פוליטי הייתה יוצאת מן הכלל. אורנה פוליטי הייתה נהדרת. כן. בזכותה. בזכותה של אורנה פוליטי. 11 בספטמבר 2001. מה? אז זה קרה, זה מה שנקרא אסון התאומים, שאז כן. באמריקה הם קוראים לזה 9-11, 11 בספטמבר. ו-9-11 אגב זה גם מספר חירום, את יודעת כשאת מתקשרת לחירום זה גם כן 9-11. במקרה שלך זה ממש... איך הייתי אצל ג'ני אני לא יודעת. את רצית לחזור מיד, איך שאת הגעת לשם את רצית לחזור הביתה. רציתי לחזור הביתה? כן. והיא הכריחה אותך להישאר את השלושה חודשים, או כמה שזה לא היה, ורק אחרי זה חזרת. ואת היית... את לא רצית להישאר שם בכלל. רצית לחזור הביתה. ואני זוכרת עוד היו סומרים מסביב למחנה שלנו. זה לא היה מחנה, גרנו הרי עם אנשים. כן, זה היה אולם ספורט או משהו כזה. כן, או... אבל היו, גרו שם, זה הייתה כן. שמה של צליינים, אני לא יודעת של מה. כן. נוצרים דתיים. אז שמרו עלינו. כי לא ידעו עוד מה קורה עם המטוסים. אף אחד לא ידע הרי מה קורה. לא ידעו. תראי מה זה. וכל הזיכרונות האלה עכשיו שאת מספרת לי... בגלל שהתמונה הזו של וויצ'יטה, שצילמו אתכם בטח כששחררו אתכם, שחררו. מה גם כן, להתייחס לזה כששחררו. בגלל שהתמונה הזו הייתה מקומטת ומקופלת, ואת רצית לשים אותה במקום שתראי אותה.